אחת מהתכונות הייחודיות שלנו הם תוכניות חילופי הסטודנטים שאנחנו מציעים לסטודנטים שלנו, תוכניות שלמעשה אנחנו מטפחים כבר למעלה מעשור. הסטודנטים שלנו, בוודאי הטובים שבהם, יכולים ליהנות מלא פחות מעשרות של הזדמנויות לנסוע לסין, ליפן, לקוריאה ולאחרונה גם להודו. המשך של תוכניות הלימוד האלה נע בין מספר שבועות לסמסטר אחד ואפילו לשנת לימודים. מי שנוסע בתוכניות האלה נהנה מפטור כמעט מלא בשכר לימוד לגבי אותה שנה, וכמעט ב100% של המקרים נהנה גם מאיזושהי תמיכה כלכלית. מי שמתעניין באסיה באמת, מי שבאמת רוצה להתמחות ולהכיר את התרבויות האלה ששוכנות באסיה, שהות ממושכת באחת מהארצות היעד הללו, אין לה שום תחליף.